שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין לחוך תימני. המצרכים הם 5 כוסות קמח מנופה, כף גדושה שמרים, 2 כפות סולת, כף סוכר, כפית מלח ו4 כוסות מים פושרים. אופן ההכנה: אני שמה בקערה 2 כוסות מים. אני מוסיפה את השמרים ומערבבת היטב. אני מוסיפה את הסולת ומערבבת היטב. אני מוסיפה את הקמח, הסוכר והמלח ומערבבת. אני מוסיפה את המים בהדרגה וממשיכה לערבב. חשוב מאוד להוסיף את המים בהדרגה, וכשאני מערבבת אני מרגישה אם יש גושים. ממשיכה לערבב היטב ומוסיפה את המים בהדרגה. אני מערבבת עד שאין גושים. שימו לב, הבלילה צריכה להיות נוזלית. אני בודקת שאין גושים של סולת בבלילה. אם יש גושים, אפשר לשים במעבד מזון ולטחון. אני מכסה את הקערה במגבת ומניחה בצד לשעה. חשוב מאוד לא לערבב. אני לוקחת כף מצקת ושמה מהבלילה במחבת הקר. אני מטה את המחבת לצדדים, שהבלילה תהיה על כל המחבת. אני שמה את המחבת על הגז על אש גבוהה. שימו לב לבועות. כשהבצק מתייבש מלמעלה, אני מנמיכה את האש, שמה קרש חיתוך מעל, בערך עוד דקה. כשהלחוך מקבל צבע זהוב יפה מלמטה, אני מוציאה מהמחבת.
אני מקררת את תחתית המחבת במים קרים ומנגבת. חשוב מאוד לקרר כל פעם את המחבת. לא לשכוח, לא לערבב את הבלילה. אני שמה את המחבת על אש גבוהה. שימו לב לבועות. אני מנמיכה את האש ושמה מעל קרש חיתוך בערך עוד כדקה. אני ממשיכה להכין עד שנגמרת הבלילה. מאוד חשוב שיהיו בועות בבלילה ולא לערבב. אם לא נוצר לכם בועות בבלילה, לא יהיו חורים בבצק. כל כך קל להכין לחוך. לא להניח אחד על השני עד שהם מתקררים. מהבלילה הכנתי 10 לחוך. בדרך כלל מגישים את הלחוך עם מרק תימני וחילבה. מתכון למרק תימני וחילבה תוכלו לראות בערוץ שלי ביוטיוב. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה. אני משתמשת בכוס מדידה בינלאומי. צד אחד מראה את הכוסות ובצד השני מראה את הנוזלים. או בכוסות מדידה.